טוב, שימו לב, עכשיו אין כמו לסכם את השבוע עם חברות הפאנל שלנו. הפעם יש לנו אורחת. כן, כן. מר שבת שלום ליוצרת התוכן והמרצה לתרבות פופולרית, הילה רגב. שלום, ברוכה הבאה. כן, כן, נעים לה, כאילו לא נושכות, לפחות לא בפעם הראשונה. מרגישי חופשי. הבטחות, אוקיי. הכל על השולחן. כן, ולא להיבהל כמובן מהפאנליסטית הנוספת שלנו, יש לה זוויות, אני אגיד את זה, לא שגרתיות על נושאים מסוימים. בדיוק בגלל זה איתן. אז נגיד שבת שלום לנורית גפן. שבת שלום. היי, טוב, הילולה. עם מה מתחילים? אני רציתי לספר לכם איך עבר עליי השבוע. פסטיבל כאן היה בתחילת השבוע, ופדרו פסקל הגיע עם גופייה של קווין קליין, והזרועות של פדרו פסקל בעצם הגיעו לפסטיבל כאן. פדרו פסקל הוא, אני לא יודעת אם אתם מכירות, הוא שחקן, דלסטובאז. מכירה את הפנים, לא ידעתי שזה השם, אוקיי? דה מנדלוריאן, משחקי הכסל, הם למתמידות הלכת. שחקן מאוד מוכשר מצ'ילה, שעבר לארצות הברית. מגיע עם גופייה חושפת זרועות, והאינטרנט משתגע. אני הבאתי כמה ציטוטים ממישהי כתבה, הזרועות של פסקל הן הדת החדשה שלי. Suns out, guns out, guns כאילו הזרועות שלו, thirsty trap, מלכודת צמא, ובאמת כולם מאוד מאוד משתגעות. אחר כך גם מופיע עם חליפה, ומישהי כתבה, הדגם הזה גם מגיע עם חליפה, וכולם כאילו... גבר בן 50, חטוב, שעובד על עצמו יפה מאוד, מגיע עם גופייה מאוד מאוד חושפנית. ומחופצן. מחופצן ברמות, ורציתי לשאול מה דעתכם? על החפצון? עליו? פדרו. כן, נורית, כן. טוב, אני העתיקה פה... האם הוא הדת החדשה או לא? אני העתיקה פה, בזמני, כולם חפצנו אותנו, את הנשים, הגברים. לא, כי עכשיו זה לא קורה? עכשיו מה עושים? מה, עכשיו? לא, עכשיו... לא, זה רק בחדרי חדרים. לא, אני חושבת בגלל שיש איזו נזילות במגדר, כן? זה לא כבר נשים, גברים, יש גם באמצע גוונים כל מיני. אני חושבת שהחפצון היום הוא דו-כיווני. הנשים מחפיצות גם גברים. אני גם החפצתי. הוחפצת. הוחפצת. אבל אתה חושב שבאמת יש שינוי, שממש התחלנו להחפיץ גברים כמו שהחפיצו אותנו כל השנים האלה? לא כמו, כי ההחפצה שלנו היא באמת יותר מינית, וגם שכלית וגם נפשית. כן, אף אחד בהערות האלה, בתגובות לא ראיתי שום דבר שמדבר על האינטלקט שלו. על האינטלקט שלו, על השכל שלו, על התגובות שלו, על כלום. מה ההבדל אבל? היום נשים וגברים מחפיצים את עצמם, מרצונם. זה משהו אחר? כן, למשל, OnlyFans, נכון? נשים בעצמם מצלמות את עצמן, מחפיצות את עצמם, ועושות הון תועפות. הן עושות מזה הרבה כסף. אני רוצה לציין שהוא באמת עשה את זה בפסטיבל כאן, כי הוא לקח את כל התשומת לב החיובית הזאת, והוא קידם גם סרט חדש, אבל הוא ניצל את הבמה הזאת כדי לצאת נגד ממשל טראמפ למשל, להגיד, בזמן שכל העיניים של העולם עליי ועל הזרועות שלי, תילחמו בעריצות, תילחמו על מה שחשוב לכם, כמה הקשיבו לו, בנות עם הזרועות? הקשבתי, ראיתי שפתיים זזות. לא, אבל מה המסר? תוריד את הבגדים, נקשיב לך יותר? כן, בדיוק. לא, אל תוריד. להפך, תתלבש. אם הוא רוצה, אם הוא מרגיש צורך, אנחנו לא נדבר. אני רוצה להגיד, הכל מכוון, הוא ידע, הוא עובד על זה קשה מאוד, על הזרועות האלה. הכל מתורגם לכסף, הכל. הוא מקבל פרסומות, הוא מקבל סרטים, הוא עושה סרטים, אני ראיתי אותו בסרטים. אני אומרת, הכל במודעות. אף אחד, אם אני מסתכלת עליו כאובייקט מיני, הוא שמח מזה שאני רואה אותו כאובייקט מיני. אבל אני חושבת... אני אומרת כן. בגלל שאנחנו כנשים יושבות פה, ודיברנו על ההחפצה הזאת שהייתה מאז ועד היום בעיניי, זה לא משהו שהשתנה. לא כמו שהייתה הפך להיות בחדרי חדרים יותר, אבל אני לא חושבת שזה באמת השתנה במהות. אני אומרת, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. כאילו, ברמה הזאת אצלי. אם אני לא אוהבת שעושים את זה לי, אני לא רוצה לעשות את זה למישהו אחר, ואם החלטתי על עצמי, זה משהו אחר. אז היום אנשים והגברים מחליטים על עצמם, להחביץ את עצמם, הם עושים מזה כסף. אבל לא מצליחה להבין, אני מסתכלת על הבחור הזה, ואני רואה מישהו שנמצא עם מדים ותרמיל על הגב, ויצא רגע מעזה, זה מה שאני רואה. לא, רגע, זה עם השפם הזה, היה את הטרנד של הספמים. ואת חושבת שהוא לא אובייקט להחפצה, החייל?
הוא אובייקט החפצה של אבא, מתייחסים אליו כדאדי באדי, כלומר זה מודל החפצה שהוא קצת יותר בוגר, אולי לא לצעירות בינינו, אבל זה בן אדם בן 50 שעובד על עצמו, שמועות על איזה ניתוח לסת, אבל גם יש בו משהו שהוא מציג איזושהי גבריות, לפחות בעיניי, שהיא מאוד בריאה, מאוד בוגרת, מאוד לא... הוא לא מראה את הריבועים בבטן, כן? אין פה איזה משהו סלי, זה בן אדם שמגיע עם גופייה, שכולנו ראינו את זה, ואולי זה האבא היינו רוצות לצאת איתו, היינו רוצות להכיר אותו. אבל אם זה היה הפוך? אם זה היה קורה מול אישה. הסטנדרט הכפול. אבל זה קורה כל הזמן, נשים כאילו מגיעות לשם לפסטיבל. כן, אבל אז היו מבקרים את זה. כן, אבל סתם נתנו את ההוראה בפסטיבל כאן להגיע לבושות, כי בשנים האחרונות חלק הגיעו חצי ערומות ושמלות שקופות, כלומר, זה מה שעושים בשטיח האדום, הוא קיבל את הכותרות שלו. בגדול, אנחנו חיים במדיות ויזואליות. האם אני מחפיצה גברים? התשובה היא כן, אחרי כל כך הרבה שנים שהחפיצו אותי, ולא לקחתי את זה ללב, זה חלק מהביזנס שלי, ובדיוק כמו שאת אומרת, לא לקחתי את זה ללב, אבל יש גם משהו כאילו מענה בלהחזיר חזרה. בואו נודה, אבל את יודעת עוד משהו שאותי מאוד מכעיס, שהגברים שמחפצנים את עצמם, הם משדרים כוח, עוצמה, עושר, את יודעת. אצל אישה לא. ואישה לא, אישה לא. אישה ישר אישה זולה, כמובן היא לא חכמה גם. היא לא חכמה. אצלהם זה משדר, את רואה, אני רואה גבר באיזה בושם, חצי עירום, קופץ לאיזה לגונה כחולה, והוא משדר המון עוצמה, מאוד עשיר, מאוד בטוח בעצמו. את בעצמך אומרת, החפצה של גברים והחפצה של נשים היא לא אותו דבר בעיניי. לצערי עדיין לא. זה תמיד גם אצלך. את יודעת, אני חושבת, אני קצת יותר צעירה ממך, ואני רואה ממש את השינוי של כאילו, מבחינת המעגל החברתי שלי, החברות שלי, זה בסדר מבחינתנו לחפצן גברים בצורה מינית. כאילו, גם אם אני אראה אותו בבושם ואני אראה את הריבועים, או את יודעת, המון אנשי רצינו שוויון, קיבלנו. כן, בדיוק, שוויון, זה בסדר גמור. את יודעת מה, שלפני איזה 20-30 שנה, מישהו ניסה להתחיל איתי. אז אמרתי, יש איזה מישהו שהוא מחפיץ אותי, אמרתי לה. אז היא אמרתי, נורית, בגילך, שיחפיץ אותך. מה את מתלוננת? אמרתי, אמא. אבל יש לזה גם משהו כיפי. כלומר, יש בזה משהו כיפי שגבר מגיב אלייך ככה. זה נחמד. הגבולות, כל אחת צריכה לקבוע לה את הגבולות שלה. אני חושבת, עוד לא הגענו לשוויון בין המינים. בואו, אנחנו דרכנו עוד רחוקה. אבל אנשים כבר מזמינות מסיבת הרווקות שלהם חשפן. אבל בעבר חפצנתם? מה? שחפצנו אתכם? אני רוצה להגיד לך, היינו יושבות, היינו לחמולה כזאת, והיינו פוגשים אחד את השני כל הזמן, אז היו דברים שהיו עוברים אצל כמה נשים, את מבינה? כן? כן, והיינו נותנים להם ציונים. אז זה לא החפצה? דורית, אני יכולה לספר לך משהו? לא, ההלם של אילנית. מה? היינו עם אומרים שהיה פה שמח. אבל רגע, אני רוצה להסביר את עצמי, אני אמסלם עכשיו. אני רוצה להסביר את עצמי. היינו 5 נשים, עכשיו היו כמה גברים משגעים, וקרה שהוא עבר, נגמר עם זאת, עבר לזאת, אז בסוף ישבנו ואמרנו... רגע, יש לי פה משהו תקוע, רגע, אני שותה. אז אני עושה בדיוק אותו דבר. אז זה לא החפצה, והחזרנו להם, כי נתנו להם ציון. אני מעלה כל בוקר באינסטגרם שלי סרטון עם תרנגולות, סטייה אישית, עזבו, בסרטון של גבר מחופצן, מחול תמיד, מאמן כושר עם הריבועים וכאלה. העוקבות והעוקבים שלי מאוד אוהבים את זה, ואז התחלתי לקבל הערות. אפשר מישהו עם יותר קעקועים? אפשר מישהו רזה יותר? אפשר מישהו עם כובע קאבוי? אפשר מישהו... באמת, כאילו, עכשיו, זה מדהים בעיניי שנשים, א', מוכנות, אומרות, אני אוהבת את זה, אני נהנית מזה, אני נהנית, אין בזה שום דבר רע, ושהן גם מוכנות להגיד מה הן אוהבות, שזה בעצם, כאילו, אם אנחנו באמת רוצות פמיניזם ולהתקדם שוויון בין המינים, זה פה. הגיע הזמן שנגיד מה אנחנו רוצות. בדיוק. אוי, אנחנו שמענו מה את וחברותייך רציתן. בסך הכל חילקנו ציונים. להישאר עם המידע הזה. יש נגיד מישהו שאנחנו מכירות שחילקתם לו ציון? כן, ודאי. מפורסם? כן. שמות? לא. בסדר, רציתי להבין איפה הגבול. את יודעת מה מצחיק היה בשיחה הזאת? שאני נתתי ציון נמוך, ומי שנתנה ציון נורא גבוה, אמרתי, מה קורה? מה אני לא בסדר? את מה דירקתם? את הסקס? סליחה? כן, את הסקס, רק את הסקס. מה זה מעניין? רק את הסקס. אותו? היה פה שמח למה? את האופי שלו? חבר'ה חם ויש פה תנור. אלוהים, איזה שמרניות אנחנו. האמת, אתם באמת נורא שמרניות. אז אני יכולה, אם אנחנו כבר במצב רוח הזה, אני יכולה לשתף איתכם עוד איזשהו מחקר שקראתי השבוע? תמיד רצוי. מחקרים אנחנו אוהבים.
התפרסם מחקר בטיימס שאומר שקללות, לקלל, זה טוב לבריאות. עכשיו, איך אני עומדת על הרגליים? לא, אבל שממש יש מחקר שמראה שנגיד שאנשים מתאמנים ומקללים, זה גורם להם שהאימון שלהם יותר טוב, או שאת נוסעת בכביש ומישהו חותך אותך, אז את מקללת. או שאיזו אישיות ציבורית כאילו מרגיזה אותך ועושה משהו ממש מטומטם. ובואו, יש הרבה אנשים בציבור שהם עצלנים, או יעירים, או מרושעים, או קצת זכוכים ובא לך לקלל אותם. אז ברגע שאת אומרת את זה, זה כמו טיפול נפשי בחינם. זה ממש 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 משפר את זה. עכשיו, אני מרגישה את זה, אבל אני... לא, אבל לא הבנתי, מה יש במחקר הזה? מה זה אומר? הקללות, בדקו אנשים... איך זה משפר אותי, אם אני מקללת? היא לא מקללת. קלעים, זה משפר אותך. המחקר אומר שאם את מקללת, זה מוריד את סף הכאב שלך. כאילו, נתנו לאנשים לקלל, ואז הכניסו את היד שלהם לתוך מים קרים, וראו מתי הם מושכים את היד החוצה. מי שמקלל נשאר עם היד יותר זמן במים הקפואים. כאילו, זה משחרר משהו בגוף שמפחית את עוצמות הכאב, וזה כשאנחנו מקללות או מקללים, אנחנו מרגישות הכי עצמנו. אנחנו הכי משוחררות, וזה ממש ככה. אני רואה אילנית מהנהנת, את רוצה לשתף איתנו? אני ממש היה וי על כל מה שאמרת עכשיו. איך את מרגישה כשאת מקללת? נדיר. אני אומרת את האמת. אני כל כך אוהבת, עכשיו, כולם יודעים את זה, אצלנו בחברות גם זה... גם ככל שאת יותר חברה קרובה, את מרשה לעצמך יותר לקלל. נכון. והכי, נגיד, קראתי שאת מקבלת פצצה ברגל או ב... את יודעת איזה משחרר זה לקלל? כן. שיש לי שדרוג לקללה. נגיד מישהו יזבן אותך, כמו שאמרת. עכשיו, בהודעה, אז אני כותבת הודעה של מלא קללות. אבל לא שולחת. לא, מסתכלת עליה, קוראת, נהנית, נרגעת, ואז כותבת טוב. ושולחת אותו. את לא מבינה איזה כיף. זה כיף. אני עושה את זה מלא. יצא לי פעמיים ששלחתי. שלחת? כן. לא, פעמיים שלחתי, התחרטתי אחר כך, באמת, אבל לכתוב את זה, הזה של... חלומי. רגע, נורית, את מקללת? אני גיליתי את חדוות הקילול בגיל 70, נורא מאוחר. אבל אני כל כך נהנית לקלל. זה עושה לי כל כך טוב, במיוחד קללות בערבית. ברור. זה יכול שאת מחברת בין זהויות בקללות. לא, אבל הבעיה שאין לי את מי לקלל. אני לא על הכביש, כבר אין לי אוטו. הייתי פעם מקללת, אתה יודע, על הכביש, כרגיל. אבל כאן אין לי אובייקט לקלל. אנחנו נביא לך רשימות. רגע, אז לא, יש לי, עכשיו יש לי. החלטתי שאת הילדים שלי אני מקללת ואת הנכדים. עכשיו, עם הנכדים ביקשתי רשות, והם הסכימו, כי אמרתי להם, זה נורא, אתם לא יודעים כמה זה עוזר לי, תנו לי לקלל. אני יכולה לבוא לארוחת שבת אצלכם, אני יכולה כאילו להרגיש את הווייב. מה, את באה לדילר, מה את אומרת לו? המון מילים, המון. אבל הוא רגיל, הוא לא נעלב, כי הוא יודע שאני צריכה לשחרר, אני צריכה... אבל רגע, איך את מרגישה אחר כך? זו בדיוק השאלה. אני מרגישה פנטסטי, והוא בסדר. הם נתנו לי אישור. הילדים לא נתנו אישור, אני לא שואלת אותם, אני מקללת אותם כל הזמן. מה זה מקללת? על מה יש לך לקלל אותך? מה את מקללת? ילדים? דברת עכשיו עם אביב. ילדים את אביב? אני הכי מקללת. מה את אומרת לו? דברים איומים אני אומרת לו, אני לא רוצה להגיד. יש לך קללה שאת הכי אוהבת? כן, בן יונה. זה הקללה שאת הכי אוהבת? זה אני מתה. עכשיו, למי אני אומרת את זה? לנכד. אז הנכד אמר לי, סבתא, אם את לא שמה לב, שאת אומרת בן יונה, שזה מילה אחרת, אבל בגלל שזה בטלוויזיה, את מקללת את הבת שלך. לא, נו, אז אני בונה תחזיות עתידיות, כאילו כל הדברים שאני רוצה שיהיו להם, והיא יורדת למחלות, ואשפוזים, וכאלה. לא, אני רק דופקת קללות. לא, אם יש מישהו שאני ממוקדת בו ועושה לי זה, אני כאילו... ואז איזה ילדה, יש לי 3 ילדות, איזה ילדה נכנסת לחדר, ואתם רואים אותי כזה... היי. לא, אמא סתם. אז אני ממש להגיד לך עוד משהו. לא רוצה שהם ייחשפו לזה. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אומרים לא לקלל ליד הילדים. אבל את רק מקללת ליד הילדים. אני מקללת אותם, אז מה זה לא לקלל ליד הילדים? עכשיו, מה שנורא, יש שיר, אני רוצה להגיד לך, קללות דרך אגב, אצל הסינים להגיד עד 120, זה אמיתי מה שאני אומרת לך, זו קללה. כי זו קללה אצלהם, אסור להגיד להם, תחיו עד 120. אם הם חיים באיכות חיים טובה, אז עד 120 בסדר, אבל אם הם לא בסדר, זו קללה. עכשיו יש שיר ילדים שאני משתגעת ממנו כל פעם. שתזכה לשנה הבאה. ילד בן 3, מה שתזכה? איזה מין שיר? אבל הוא בן 3, למה מה, עכשיו להגיד לו שתזכה לשנה הבאה? זה להרוג אותו. אני לעולם לא אשאיר את השיר הזה שוב אותו דבר. תחשבי על זה, זה שיר נוראי. נורית, תחשבי עלינו שתקללי היום? שתקללי את הילדים. אני מקללת? את לא מקללת? לא, אני אף פעם לא מקללת, פעם באוטו, וגם מאז המלחמה אני כבר לא מקללת גם באוטו. דיברנו על זה. כי אני כאילו לוקחת אוויר, ואני אומרת לעצמי, זה אנשים טובים, הם קצת במצב לא טוב, אז אולי הם עצבניים וכאלה.
אני לא מקללת, אולי זאת הבעיה שלי. אני חושבת שאת צריכה. גלית, תתחילי לקלל, זאת מדיטציה, חברים. מדיטציה. בדיוק, זאת מדיטציה. טוב, תודה רבה. תודה שהזמנת תודה, אותי, היה מאוד. נהדר. קללות והחפצה מתי שאתם צריכים. לה רגב, תודה רבה שהיית איתנו. נורית גפן, תודה. תודה רבה, אהובה שלנו, תודה.